הליכה פפושי. איזה פרס כאן. 13,000 עוקבים. כל הסרטונים עם ביבי, זה הכל הלך. רשום שם היה אם אתה רוצה לשמור על הנתונים. כן, בסדר, עשיתי. אבל אין לי מקום בטלפון בשביל לקבל נתונים. לא חשוב מה זה. בואו נחסמו לי חבר'ה את העמוד לצמיתות. הנה הם התחילו. חסמו את העמוד לצמיתות, זהו, אין את העמודו. תשתפו את העמוד הזה, חבר'ה, תשתפו את העמוד הזה דחוף, דחוף, דחוף. חבר'ה, אין את העמוד הזה לאף אחד, אנחנו פה, לא יודע, ראית מה זה? הנה, התחלנו. אנחנו נצטרך נראה לעשות קבוצות בוואטסאפ וזה, שאני אשלח לכם עמודים חילופיים. כי יש לי רק את העמוד הזה, זהו. ואם יש את זה, אז מקסימום, טוב שעשינו את היוטיוב, חבר'ה. אז אם, כן, אז הנה, אם פתאום אני נעלם, שלא תחשבו נעלמתי. אני עובר ליוטיוב ושם נחשוב מה נעשה. Хорошо, что я YouTube сделал. Сейчас, если что, я таймер буду собирать. Пока. И буду сильно делать YouTube. ביוטיוב, יופי, כל הכבוד. הנה, יש לי סורק פה, אתם רואים? ביוטיוב, יש פה קישור. יש קישור ביוטיוב, ישר נכנסים. או יש לסרוק על התמונת פרופיל. אתם נכנסים למצלמה שלכם, וזה סורק לכם את זה ישר לתוך המנוי, לתוך הדף פרופיל, ותעשו שם עוקב, זה חשוב, חבר'ה. תעשו עוקב בדף, חבר'ה, עוקב. עוברים ליוטיוב, זהו, חבר'ה, עוברים לשם, זהו, אני עולה לי פה עצבים. תעשו שיתופים לכולם. 100 צופים, חבר'ה, תעשו שיתופים. אין פה עניין שאין פה אחד אפילו שיעשה שיתוף. חבר'ה, תשתפו לכל החבר'ה, האחים שלי, איפה כולם? הנה, מה? מתן, חסמו לי את העמוד ההוא. מתן, מתי אתה בא? בוא תביא סמים קצת, בוא. יאללה, בוא, בוא. יש לך את הפלאפון שלי בפרופיל, לא?